עכשיו שדר במשפט. כי קודם כל החברה היא טובה, והמטרה היא גם קדושה. תודה. אני חושב ששאלה מאוד מאוד קשה אחרי 32 שנים של אנחנו רוצים תשובה, תשובה. אז מה אני יכול להגיד לך? עצם זה שאני 32 שנים חבר, יש סיבה מספקת רק בתשובה הזאת. יפה. 22 שנה במועדון נסטיונה. ולמה? ולמה? כי טוב לי שם. אנחנו עושים די הרבה למען הקהילה, על אף שאנחנו מועדון קטן, אני מודה באשמה, והיום אני מתחנן שיכניסו חברה חדשה, ייתנו לה סיכה, וכל הזמן דוחים אותי.